היי, אז כיף לתרגל שוב ביחד, גם במתכונת הזו, וככה אנחנו אחרי ימים ככה מאוד מרגשים של חזרת כל החטופים החיים, אבל אסור לשכוח שיש לנו עוד חללים חטופים, ואנחנו נייחל לשובם של כולם, ואנחנו נקדיש את התרגול לנוכחות הכל כך משמעותית של האגן הנשי בחיים שלנו, ביומיום שלנו, מתוך ביטוי שאנחנו משתמשות בו ביוגה הנשית, שהאגן הוא סמן גבולות חיינו, ולמה זה כל כך משמעותי? כי במערכות המתפקדות של האגן יש הרבה מאוד ערך לאיכות היומיומית שלי, איך מתפקדת מערכת השתן, איך מתפקדת מערכת העיכול, מה קורה עם המערכת המינית, פתח הנרתיק, איך הוא מגיב לשינויים של החיים שלי. פתח הנרתיק הוא פתח מקסים, אבל הוא מאוד מבויש וזוכר הרבה מאוד חוויות לפעמים שככה מערערות את האיזון הפנימי. אז יש לנו מחויבות בשפה של היוגה הנשית לטפח את גבולות חיינו ולשים לב איך אברי האגן שלנו מתפקדים כסמן לאיכות החיים היומיומית שלי. אם מערכת השתן שלי מנהלת אותי ומריצה אותי לשירותים ביום, בלילה בלי סוף, או שאני לא מספיקה להגיע לשירותים ואני דולפת, אז זה סמן. צריך לזכור כל המערכת השתן הזו מתחילה מאגירת המים בשלפוחית השתן, ויש לנו מחויבות להפעיל את השרירים כדי להפסיק את הניהול של השלפוחית על החיים שלנו, כי אנחנו תמיד אומרות ביוגה נשית שהשלפוחית היא איבר מפונק. אם אני לא מחזקת את השרירים ונותנת לה לאגור עוד ועוד את נוזל השתן, אז בעצם היא זו שתנהל לי את החיים, ואני לא יודע כאילו כמה זמן אני יכולה לשבת בסרט, או איך אני צוחקת ומשתעלת, וכמה ידלוף לי. אז יש לנו מחויבות ממש לעבוד היטב עם שרירי רצפת הגן, ובנוסף, השלפוחית היא כמו נוזל אגירה, כל מה שקשור שריר אגירה לא רצוני, אני מפעילה אותה על ידי שרירים רצוניים של רצפת הגן, ובשפה של היוגה הנשית אנחנו מתייחסות לכל הנוזל בגוף, בטח נוזל השתן, בהיבט של רגשות. זאת אומרת, מכל ההגירה של השלפוחית צריך לדעת לאחוז או להכיל את הרגשות שלי. והדליפה שלהם, או הכאב שלפעמים קורה במהלך מתן שתן, או אי נוחות במערכת השתן, זה מעיד גם משהו על איזושהי התבוננות רגשית שאני צריכה לשים אליה לב. אני לא אכנס לכל המערכות, כמובן בהיבט מאוד מאוד דומה, פתח הנרתיק, כמה אני גורמת לו להיות נוכח ופעיל בחיים שלי גם בגיל המעבר, וגם פי הטבעת, איך מערכת העיכול שלי מתפקדת, כשאני במתח, כשאני רגועה, זה מערכת של rest and digest, צריכה את המערכת הפרסימפתטית, אז זה הסמן גבולות חיינו, ובמקביל יש לנו את מפרקי הירך, שהם המפרקים התנועתיים של האגן, והם כמו צמתים של החלטות, לאן אני רוצה ללכת, האם אני רוצה לנוע קדימה, אחורה, ימינה, שמאלה, או אולי רגע אני רוצה לשהות. וכל מפרק יש לו איכות, מפרק ירך ימין הוא יותר פרקטי, תנועתי בחיים שלי, ומפרק ירך שמאל הוא יותר רגשי, מופנה להחלטות יותר רגשיות. אז בעצם העבודה של רצפת האגן והמולה בנדה היא תומכת את תנועת המפרקים. למפרקי הירך אין שרירי עיצוב, יש רק שרירי תנועה, ואת כל התנועה שלהם בעצם אני מייצבת משרירי רצפת הגן. אז ככה מיני הרצאה קצרה למוטיבציה לתרגול. אני מזמינה אתכם גם להיכנס לאתר של היוגה הנשית ולראות את כל המבחר המדהים של הסדנאות והפעילויות שיש לנו ברחבי הארץ לכל מורות היוגה הנשית. אני אשים פה קישור בסוף התרגול לכל הסדנאות שיש לנו. אז בואו נתחיל בשכיבה על הגב. אנחנו ככה מנסות תמיד בתחילת תרגול לנטרל את כוח הכובד. ואני רוצה ככה רגע ממש להניח לגוף, לא רק להניח את הגוף, אלא להניח לגוף.
אני ככה קצת מושכת את האגן, מרחיקה אותו מהשכמות, מרחיקה בין השכמות, קצת ככה תסובבו את כפות הידיים וכפות הרגליים, לשחרר. ככה קצת את הראש מצד לצד. אז ככה גם לשים לב תמיד למפרקי הלסת, אני פותחת את הפה, מוציאה לשון. ומרפה. אז רגע לשים לב לארבע פעימות של כל נשימה. נשיפה, רווח. שאיפה, רווח. ואז אנחנו ככה נביא את כפות הידיים וככה נחפש את גבולות האגן. אני ממש ככה מחפשת מתחת לעצמות הכסל, לפוביס, קצת ככה אל הסקרום, מאחור, למפרקי הירך, וככה קצת תופחת, מעוררת חישה וחיבור, ומניחה את כפות הידיים במודרת האדמה. אגודל לאגודל, אצבע מורה לאצבע מורה. נשיפה מלאה עד סופה, אני אוספת, סוגרת רוחסן מכוך, אוספת קרקעית אגן ובטן, כמו תחושת התאפקות, לא לקבץ ישבנים, האגן מתגלגל לאחור, סנטר לבית חזה. שאיפה פורמת. ממלאה מהאגן אל הבטן, אל בית החזה ואל אחורי הלב. ושוב. עוד פעמיים כאלו. חלק מתהליך הלמידה הזו זה גם להרפות לגמרי ולשחרר, לא רק לאסוף, לקבץ, להרים, אלא להרפות ולשחרר. בפעם הזו אנחנו ננשוף, נהדק הכל פנימה ומעלה מול הבנדה, טבור פנימה לכיוון השרעפת, ניקח את הידיים אל מעבר לראש, והמותנית נשארת צמודה, ואנחנו שואפות אל בית החזה, נשימה עולה קומה, לא אל הבטן. אז רצפת האגן פה נשארה אסופה, עוד נשיפה מול הבנדה, ממש לסמן את האיכות, את הנוכחות שלה. עכשיו, ברגע זה, נשימה עולה קומה אל בית החזה, ואז לאט לאט להרפות, לשחרר. נניח את כפות הידיים שוב על הבטן התחתונה, ועכשיו נעשה קיבוצים מהירים מהירים עם רצפת האגן. אם זה גורם לכם למצמץ בעיניים, זה מצוין. נסו להרגיש ששרירי הבטן גם יש בהם תנועה, למרות שאתן מפעילות רק מין פימפום כזה, קיבוץ שחרור, קיבוץ שחרור. זה ממש סימון טוב לשלפוחית, להגר, לאגור עוד נוזלים, לא לדלוף, לא להריץ אתכן לשירותים. עוד, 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 קיבוצים מהירים מהירים, ולהרפות. לפעמים זה ככה מעורר איזה אי נוחות, זה בסדר גמור. להעמיד את כפות הרגליים, לפרוס בעונות, אני מרימה את הישבנים ותופחת. מרימה ותופחת. עוד פעם אחת. ומתחילה מעגלים מכפות הרגליים. אני לוחצת את כפות הרגליים. תראו שהברכיים שלי לא זזות ימינה-שמאלה, הן זזות קצת קדימה ואחורה. אני רוצה לשחרר טוב טוב את המותנית, את הגב התחתון, ולהניע את האגן. וצד שני, להמשיך כמובן לנשום. יופי, וכמו שעשינו קודם, רק הפעם עם תנועת אגן יותר ברורה. נשיפה לגלגל לאחור, לאסוף קרקעית אגן ובטן, מול הבנדה, שאיפה לפרום. להקשיט את המותנית. נשיפה. ממש בטן פנימה. שאיפה לפרום. זה ממש אימון טוב לשרירי רצפת אגן, לחזק את השרירים ככה שלוחצים על צינור השופחה, לאפשר לשלפוחית לאגור עוד, לעבוד טוב עם שרירי הנרתיק, ממש ככה לתמוך את הנרתיק, להזרים לשם דם, כך שהוא יהיה יותר יציב ויותר עם לחות, בטח בגיל המעבר,
בעצם האסטרוגן יורד, אז קצת זה מתייבש שם. וגם אנחנו עובדות אמנם עם בעיקר שרירי פתח הנרתיק, אבל גם פי הטבעת. ובמקום הזה, בתוך התנועה הזו, לאט לאט אני מרגיעה את המתח. ואז המערכת הפרסימפטית עובדת טוב יותר. ונמשיך את התנועה הזו קצת יותר מהר. נשיפה, שאיפה, נשיפה, שאיפה, נשיפה, שאיפה. ונרפה. נאסוף אלינו את ברך ימין. אני כבר ככה מניעה את מפרק הירך הימני וסוחטת את קו המפסעה, את מערכת הלימפה, מערכת ניקוי האיברים של קו המפסעה, וקצת ככה מעגלים, לעורר היטב צד אחד וצד שני, והפיתול. קחו את יד ימין קצת מעל קו הכתף, אז יש מתיחה יותר טובה. נשיפה עם חיוך בבטן התחתונה, שאיפה אל הריאה הימנית, אל בית השחי הימני, וקצת ככה טלטול והמהום. אז הטלטול ככה משחרר את הפאשיה, את רקמת החיבור שעוטפת את אברי האגן, כדי שהם יוכלו לתפקד ברכות ולא בדחיסות, וההמהום מעלה אנדורפינים, מרגיע. עוד קצת. ואז לעצור, לקחת אוויר, שאיפה. וצליל שמוציא את האוויר, או שין, או אס, או זד, או המהום, עד הסוף, הסוף, הסוף. בקצה הצליל מול הבנדה, אודיאנה בנדה, עצירת נשיפה, קומבקה ריקה, מלאות בריקות. לפרום, לקחת אוויר. עבודה בעצירת נשיפה היא מאוד מאוד חשובה למערכת הפרסימפטית, לעשות ריסטארט לגוף, ובמנח הזה, באסימטריה, אנחנו ממש מעשות טוב טוב את אברי האגן. מפה אנחנו עולות מעלה, אני לוקחת את כף רגל ימין בכף יד שמאל, ויוצרת מין קרוס כזה. הברך לא חייבת להיות ישרה, ואני רוצה שתרגישו רגע. אני לוחצת עם כף היד אל כף הרגל, תרגישו את הכניסה לעומק מפרק הירך. הברך השמאלית פונה קצת ימינה. ממש להרגיש את ההקצוץ, אנחנו ממש מעשות שם. מפה, אנחנו הולכות שוב אל תוך הפיתול, תניחו את המרפק, אפשר כמובן לעבוד עם חגורה, תניחו את המרפק, ואני רוצה שתרגישו שאתן דוחפות את הרגל לעומק מפרק הירך. אני לא לוקחת את הרגל החוצה, אלא דוחפת לעומק מפרק הירך. הבטן וקרקעית האגן מסייעות. נשימה מלאה. אל תורידו את הרגל נמוך. זאת אומרת, לא עד הרצפה. אני רוצה שהיא תהיה קצת באוויר. אז יש ממש עקצוץ ככה ונמלול לאורך מפרק הירך. אנחנו עולות מעלה, לוקחות את הרגל ליד ימין, ופה שוב דחיסה, אפשר גם פה עם חגורה, ברך שמאל קצת שמאלה, אנחנו עוזבות רגע את היד או את החגורה, ואני שואבת את הרגל פנימה. קרקעית אגן ובטן אסופים. אם אני משחררת, הרגל מושכת אותי ימינה. יופי, עוד טיפה, לאחוז בחזרה, אולי לפתוח עוד קצת. ומפה הרגל עולה מעלה, אנחנו נעריך את האמסטרינג, את הירך האחורית. פוינט בכף הרגל, וקצת מעגלי בחישה ככה במפרק הירך. תראו שהברך שלי לא נעולה, היא רכה. ופה אני רוצה שתשימו לב שצד שמאל והאגן, שרירי רצפת האגן, מייצבים את תנועת מפרק הירך. צד שני. למרכז פלקס פעיל, ולשחרר. רגע ככה לחוש את רגל ימין, קצת לנענע את האגן. כל הנענועים והטלטולים האלה ממש ממש חשובים. לחבק את ברך שמאל. וככה קצת לחפש, לחקור את מפרק הירך. מפרק ירך ימין מזוהה יותר עם החלטות שפונות החוצה,
פרקטיות, יאנגיות, זכריות, מוחצנות, מפרק ירך שמאל יותר מופנם, ייני, יותר נקבי, החלטות רגשיות. מפה, לתוך הפיתול, מחלט שכמות, יד שמאל קצת מעל הכתף, וקצת טלטול והמהום. ולהרפות. אחרי טלטול והימום תמיד יש עוד מרחב בפיתול. שאיפה, פליל, לרוקן, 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 קום בקע ריקה, מלאות בריקות. לשחרר, לעלות מעלה. לאחוז את כף הרגל עם כף היד ולהתחיל לדחוף. כן, אני דוחפת, עקצוץ, תמיד יש צד אחד שהוא יותר רגיש, יותר פגיע, שימו לב אליו. אם זה הצד הימני, זה משהו ככה באיכות היותר פרקטית שלכם. אם זה הצד השמאלי, משהו באיכות היותר רגשית. מפה, אנחנו נוריד, נתרחק טיפה מהספה, אנחנו נוריד את הרגל אל תוך הפיתול, לא עד הרצפה, המרפק על הרצפה. ואני דוחפת, אני יוצרת התנגדות. אני ממש דוחפת אחורה. אני רוצה שתרגישו את העקצות סביב מפרק הירך. הבטן, ככל שהיא תהיה פנימה, יהיה לירך יותר מקום. חזרה מעלה. צד שני, יד שמאל אל רגל שמאל, ברך ימין נפתחת טיפה ימינה. ופה אני עוזבת רגע, רוצה להרגיש שהרגל לא בורחת, אלא אני שואבת אותה פנימה, עובדת עם קרקעית אגן ובטן, אוחזת בחזרה, פותחת עוד קצת. אז הרגל עולה מעלה. אני אוחזת אותה פוינט בכף הרגל, ומעגלי בחישה לתוך מפרק הירך. שוב, צד ימין מייצב את התנועה. קרקעית אגן ובטן, במיוחד בצד ימין. צד שני, אז יש לי חופש למפרק ירך שמאל, לנוע. וחזרה מעלה בפלקס פעיל. ולשחרר. לנער. ממש לנער, לנער, לנער. ולהרפות. שאיפה, ידיים עולות אל מעבר לראש הקשתה. נשיפה, אנחנו עולות הפעם לסטו בנדה. אני מקרבת בין השכמות, משלבת כפות ידיים. אפשר לשלב ביוני מודרה, המודרה הזכרית של מודרת הרחם, מודרת האדמה, להצמיד שורש כף יד להוציא את במורה. אפשר גם לא לשלב כפות ידיים, פשוט להשתרש ולקבץ טוב בין השכמות. מפה. אני מקרבת את כף רגל ימין למרכז, מניחה קרסול שמאל, ואני רוצה לשפוך את האגן מטה. לאזן. נסו להרגיש ככה, מאיפה אני עובדת על האיזון הזה? רגל עולה מעלה. יורדת, צד שני. קרסול ימין, ואני ממש שופכת את האגן. חזרה, רגל עולה. יורדת. עולה עוד קומה, ומשחררת. יורדת, אוספת את הברכיים. רגע מותחת, משחררת.
Happy baby, אני עם כפות ידיים על כפות רגליים, נעה קצת מצד לצד, ואז במרכז. אם זה מוגזם לכם, אז תעשו את זה עם רגל אחת, ואחר כך רגל שנייה. ופה אני שוב לוחצת עם כפות הידיים על כפות רגליים, אוספת קרקעית אגן ובטן ומעריכה את הגב. הירכיים נספגות לעומק המפרק. מפה לאט, מעריכה את הרגליים הצידה, ידיים מעבר לראש. שוב, מה שמחזיק פה את המפרק זה לא שרירי מפרק הערך, זה קרקעית אגן ובטן. אם תשחררו, יהיה עומס גדול על המפרק. תסתכלו מה קורה, אני משחררת, הרגליים כאילו קורסות. שאיפה מלאה, נשיפה, אני עולה מעלה, לוחצת את הירך הפנימית. שאיפה, יורדת, רגליים נפגשות. נשיפה. שאיפה. עוד פעמיים, נשיפה. פעם אחרונה. ואני לוחצת, אוספת בטן, תציצו אל הבטן, תראו שהיא לא קפצה החוצה, היא פנימה, לוחצת בהתנגדות, וחזרה. קצת ככה לשחרר את כפות הרגליים. ולהרפות. רגע ככה לשים לב לאגן, לסמן הגבולות שלכם ולמפרקי הירך. כמה הם יכולים לנוע בחופשיות כשאנחנו יותר מבוסתות דרך תנועת האגן. מפה נתגלגל דרך הצד, ונבוא לעמידה על 6. לבדוק שכתובת. נבוא לעמידה על 6, ואני רוצה בעמידה על 6 ככה לא לשקוע לשורשי כפות הידיים, אלא לצמוח, אז אני לוחצת את שורש כף היד, כריות האצבעות, וכל החלק הפנימי של כף היד הוא רך. וככה קצת נעה, ממעגלים ומשחררת את האגן, את המותנית והגב התחתון. אני ככה עושה כמו מקלחת לגוף בתנועה הזו. משהו פה עושה לכם רעש עם המיקרופון, נזיז אותו. אז מפה נגלגל בעונות, אני הולכת אחורה וככה מותחת טוב טוב את הפאשיה של כף הרגל, ועולה לכלב מביט מעלה. אוספת את הזרועות פנימה. מפה, משתרשת אל כף רגל שמאל, רגל ימין עולה גבוה מעלה, עקב נפתח. אני רוצה שתרגישו את הפתיחה של המפסעה, של הארבע ראשים, מתיחה טובה למותן כסל, האיליה פסואס. שאיפה. בנשיפה אני באה לפלנק, הרבה עבודת ליבה וכוח, ברך למרפק שמאל. עוד פעמיים כאלו, שאיפה לפתוח, נשיפה, ברך למרפק שמאל, תרגישו כמה הבטן עובדת. פעם אחרונה, שאיפה, נשיפה, ברך למרפק שמאל. עכשיו אני מעמידה את כף רגל שמאל על כף יד ימין ושולחת את רגל ימין. אם זה מוגזם לכם, בבקשה תניחו אותה, כי תכף כולנו נניח אותה. ושוב תרגישו, בטן, קרקעית אגן, כמה תמיכה זה נותן למפרק הערך. מפה אני מניחה את הרגל ופותחת את בית החזה. יד יורדת, ושוב אני רוצה שתחוו את ההקצוץ הזה במפרקי הערך. בטן טבור לכיוון הרצפה. רגל עולה, חוזרת לכלב מביט מטה. ורגע ננוח ביוגה מודרה. ישבן אל העקבים, ידיים לאחור, להרפות. צד שני. אני מגלגלת בעונות, מותחת לאחור, ממש למתוח טוב טוב את הפאשיה של כף הרגל, זה הבסיס של העמידה שלנו.
וההמלצה שלנו ביוגה הנשית זה לעשות את כף הרגל כל לילה לפני השינה. כלב מביט מטה. משתרשת על רגל ימין, רגל שמאל עולה. אני פותחת ככה טוב טוב. אפשר להגיש את זה עד בית השחי השמאלי. ומפה, נשיפה. הרבה עבודת כוח. שאיפה. נשיפה. שאיפה. ואז נשיפה להישאר. אני מסובבת את כף רגל ימין על כף יד שמאל. פותחת את יד שמאל ושולחת את הרגל, אם אפשר, באוויר. מרימה אותה. להדק קרקעית אגן בטן מול הבנדה. האדקטורים, הירכיים הפנימיות עובדים. הירכיים הפנימיים עובדים. ירך פנימית, נקבה. רגל על הרצפה לפתוח. להוריד יד. להפנות את הטבור פנימה, לחוש את ההקצוץ. כלב מביט מטה. מפה הפעם נבוא לאוטנסנה, כפיפה לפנים. בכפיפה לפנים, תפרסו את הבעונות. תראו שאתן ככה יכולות לראות את צבע המזרון מבעד לבעונות. כפות רגליים פונות קדימה, מקבילות. קשתות פנים כף הרגל, צומחות מעלה. ברכיים רכות, ירכיים פנימיות פעילות. הדקטורים עובדים, השרירים המקרבים. רגע ככה לנוח, להרפות את הגב, ומתוך כל מה שבנינו, כפות רגליים משתרשות, קשתות צומחות, ברכיים רכות, ירכיים פנימיות פעילות מול הבנדה, אנחנו צומחות כל הדרך מעלה, שאיפה ידיים עולות, נשיפה אל הלב. תודה סנה, שיבה לבית הפנימי. הרגע של תשומת לב, איך אני מארגנת את הגוף שלי כל פעם מחדש. אז ככה אני מכירה את התחושות האלה בתוכי, שאני לא מבוסתת, לא מאורגנת, מלא מחשבות ככה לא טובות שמציפות אותי, ואז אני פשוט מפעילה את כלי התרגול. משתרשת, צומחת, אוספת קרקעית אגן ובטן, ופתאום ככה יש איזו התבהרות פנימית. זה יוצר לי איזה רווח ביני לבין כל סיטואציה שמתרחשת במרחב. זה לא אומר שזה משנה את מה שקורה בחוץ, זה משנה פשוט את היכולת שלי לבסט ולארגן את עצמי בתוך מה שקורה. מפה אנחנו נעשה עוד ככה עבודה שתמחיש את תמיכת קרקעית אגן, שרירי הליבה שלנו במפרקי הירך. אני מעבירה משקל על רגל ימין, ברך ימין רכה, ואני מציפה את ברך שמאל, ידיים על המותניים. אני שולחת את הרגל קדימה, יכולה להיות גם יותר נמוך. אני רוצה שתרגישו, כשאני עובדת עם הבטן, רצפת אגן, וככה מגלגלת אגן לאחור, שואבת את הרגל פנימה, אני יכולה יותר ככה לעבוד עם מפרק הירך, ועם שריר הירך הקדמית, הארבע ראשי. יש לי פה גם קצת ככה אתגר שיווי משקל. מפה אנחנו לוקחות את הרגל לאחור, ללוחמת 3. מבט, נשימה, מול הבנדה, 3 העוגנים, והמנטרה, אני חזקה, אני יציבה, ויש לי שיווי משקל. מפה לאט. רגל שמאל באה לאחור, עקב מול עקב, ואנחנו באות ללוחמת 1. טוב, תרפו פה רגע בטן רצפת אגן, תראו איך אנחנו קורסות. תשתרשו, תהדקו ירכיים, אני ממש ככה בהידוק הירכיים מסובבת את האגן קדימה, אוספת קרקעית אגן כמו תחושת התאפקות, ופתאום יש יותר מרחב לתנוחה. שאיפה, נשיפה, אנחנו באות לכפיפה לפנים כשרגל ימין מתיישרת, ושוב אני רוצה את אותה תנועה, ממש סחיטה הזו של האגן, של מפרקי הירך, פרשוותנסנה. רגל קדימה,
כפיפה לפנים, נשיפה מלאה, ושוב אני מציפה את הגב כל הדרך מעלה, ידיים אל הלב. תדסנה, שיבה לבית הפנימי. איך יצאתי, איך חזרתי, ורגע ככה של הוקרת תודה לרגל ימין על שותפות נאמנה במסע, כמה זה לא מובן מאליו. צד שני, ידיים על המותניים, אני מעבירה משקל אל רגל שמאל, מעלה את ברך ימין, ושולחת, אני כבר מגלגלת אגן לאחור, מהדקת בטן, שולחת את הרגל קדימה. ככל שאני אעבוד יותר, יהיה לי יותר כוח, יותר מהליבה. מפה, הרגל הולכת לאחור, לוחמת 3. להרהר במנטרה, בעוגנים, ולאט ללוחמת 1, לארגן את הגוף, לפתוח את בית החזה. אני עושה כפיפה ככה טובה עם האגן קדימה, כתפיים שכמות מטה, לב פתוח. אני אוהבת פה ככה את ההקשתה במנח הזה. שאיפה מלאה. נשיפה אני כבר סוגרת, אוספת פנימה, ובאה לפרשוותנאסנה. ותנאסנה, רגל קדימה, נשיפה מלאה, שאיפה כל הדרך מעלה, ידיים אל הלב. תדסנה, שיבה לבית הפנימי. מפה, שאיפה מלאה, נשיפה כפיפה לפנים, רגל אחרי רגל אנחנו באות אל הפלנק. אני רוצה שתרגישו ככה את הכוח שיש לכם בפלנק, מנתקות רגל אחת, מחייכות, רגל שנייה, מחייכות, אני לא שוקעת, אני צומחת. מחזירות, ונעשה פה קצת ככה עבודת ליבה. אני מנשקת עם הברכיים את הרצפה ומיישרת. מנשקת, נשיפה, שאיפה, נשיפה, שאיפה, עוד פעמיים. ואז רגע להישאר, להניח ברכיים, יוגה מודרה, להרפות, ידיים לאחור. אנחנו באות לישיבה, כל ישיבה שתהיה לך נוחה. שאיפה, ידיים עולות, נשיפה, פיתול. שאיפה, צד שני. שאיפה למרכז ונבוא לכפיפה לפנים. אפשר ככה קצת לנענע. שאיפה חזרה, נחליף את הסיכול של הרגליים ונבוא שוב לכפיפה לפנים. גם פה ככה יש לי מתיחה טובה למפרקי הירך, לשרירי העכוז הגדולים. נעמיד את כפות הרגליים וככה ננער, ולא רק ננער, אני גם ככה קצת מעשה מעל עצמות הישיבה, את האגן, את הגב התחתון. ממש ככה משחררת.
לוקח הרבה הרבה זמן להבין ככה את סודותיו הנסתרים של האגן, ואנחנו בעצם אומרות ביוגה הנשית שאנחנו הופכות את האגן ממחסן למעיין. ומגיעה לכם הרפאיה קצרה, אז אתן באות לשכיבה על הגב. ותמיד ככה לפני ההרפאיה תשאלו את עצמכם, למה הגוף שלי זקוק כרגע? אולי לעוד איזו תנוחה שממש בא לכם עליה, או איזו תמיכה, או שמיכה, כל מה שככה יאפשר לגוף רגע להניח, להרפות, ולחזור אל 4 הפעימות של כל נשימה. נשיפה, רווח, שאיפה, רווח. אז לאט לאט תחזירו תנועה מקצוות הגוף, תגדילו את התנועה ברכות, עד שהידיים צפות אל מעבר לראש, למתיחה עם פיהוק גדול. תתגלגלו דרך הצד, חזרו לישיבה, כפות ידיים אל הלב, נרכין את הסנטר, וככה לאורך כל השנתיים האלו הקדשנו את פירות התרגול לכל מי שאנחנו החזקנו את התרגול עבורם, עד שכולם יחזרו. ובהתרגשות כל כך גדולה, כל החיים חזרו. ולא נשכח את החללים ואת כל הפצועים שזקוקים לשיקום, אז אנחנו נמשיך ונקדיש את פירות התרגול לכל מי שכל כך זקוק לו. תודו לגוף שלכם, השותף הנאמן ביותר למסע, שיודע לעזור לנו להתווסת, להתמקד, לייצב, כמה זה לא מובן מאליו. תודו לעצמכם שאתן משקיעות בו. תזכרו את ההתכוונות שלכם. תודה רבה לכם על עוד תרגול. אני תמיד שמחה להערות, בקשות, ככה משובים. כמובן תעשו לייק לערוץ, תשתפו את הערוץ, ותיכנסו ככה לקישור שאני אשים לכל הפעילויות המדהימות של המורות שלנו בכל הארץ. יש סדנאות מרגשות, מעמיקות, שגם יהיה לכם כיף לחוש את הווייב של היוגה הנשית בקבוצה, ולא רק דרך המסך. ושנהיה בקשר בימים טובים, מגיע לנו, ממש שיגיעו לנו ימים טובים. ואני אשמח לשמוע מכן. להתראות.